כל אחד מאיתנו היה לו בתוך הקאט של הרובה אזיקון. תביאו לי רגע אזיקים. אנחנו לא מתנגדים. אנחנו לא מתנגדים. כשאתה כחייל בשטח, וזה לא משנה אם זה אתה המ"כ שלך או אתה החייל, החלטת שאתה הבן אדם הזה, אתה רוצה להביא אותו לש"ג כדי שייבשו אותו שם עם אזיקון ופלנלית. אז אתה עולה בחמ"ל, מסביר מה קרה, זה סביר להניח יגיע למ"פ. אם המ"פ יקבל את זה, ובהרבה מהמקרים הוא יקבל את זה בסופו של דבר כשיקול דעת של החייל, והוא יגיד לך, אזיקון פלנלית, תביא אותו למוצב. זה היה, זאת אומרת, שתי מילים שכללו את הכל, אזיקון פלנלית. ואתה רואה מהמעצר הראשון את המגד שלך מוציא עצור עם אזיקון על הידיים ופלנלית על העיניים, ואוטומטית הדבר הזה הופך להיות השיטה שעובדים. את העוצמה של האיזוק, אתה קובע בעצם על סמך זה שאתה רוצה, לא יודע, להעניש אותו נגיד, אם הוא דיבר לא יפה ואתה רוצה שוואלה, שלא יהיה לו כיף, עד שנשחרר אותו, לא יודע מה, אז אתה מהדק את האזיקון ממש חזק. איזוקו המכאיב של כל עצור במהלך חקירות שבק, מאחורי גבו כדי לחלץ מידע ממנו שלא כדין, הוא מנוגד לדין הבינלאומי. הוראות הדין הבינלאומי קובעות חד משמעית, שאסור לחלץ מידע שלא כדין, והתנהגות כזו נופלת לגדרה של עבירת עינויים. לגבי הזיקון ופלנלית זה תמיד היה נראה לי כמו איזשהו צעד ביטחוני לגיטימי. זאת אומרת, לא אהבתי את זה באמת כשחיילים היו מהדקים נורא נורא חזק לאיזה פלסטיני את האזיקון, רק כדי באמת להכאיב לו. העניין הוא שאתה עושה את זה כל כך הרבה ואין שום פיקוח ואין שום יד מכוונת שאומרת לך מתי בדיוק מותר לך ומתי בדיוק אסור לך, שזה גם בתחושה התמידית שלך זה תמיד משהו שהוא נראה לך רגיל ויומיומי. אז אתה לא מפתח איזשהו, לא נדלקת לך איזושהי נורה אדומה לגבי זה. לפחות לא לי. קבילה אינה עונש. בחברה דמוקרטית לכוחות ביטחון מותר לכבול אנשים כדי למנוע מהם לפגוע בעצמם, למנוע מהם לפגוע באחרים ולמנוע מהם לברוח ממעצר חוקי. בחברה דמוקרטית אסור לכוחות הביטחון לכבול כדי להעניש, כדי להתעלל או כדי לענות כחלק מאמצעי החקירה.